שלום וברכה. בספר יהושע, פרק י"ב, יש סיכום מאוד ייחודי של ניצחונות יהושע על מלכי כנען. אחרי השנים הקשות של מלחמה, עם ישראל חגר את חרבו וניצח את הכנענים, ספר יהושע מנסה אותנו רגע למבט מלמעלה, ובעצם מגלה לנו איך ולמה ישראל ניצחו את הכנענים. מעבר לניסי השם, מעבר לסיוע האלוקי, יש איזשהו מתכון, איזשהו סוד, שבאופן קבוע גורם שישראל ינצחו את האויבים בארץ ישראל. הסוד של ניצחונות ישראל על האויבים שלהם נאמר בספר יהושע פרק י"ב, באמצעות שירה מיוחדת, שבה נכתבים כל 31 מלכי כנען שנוצחו, באופן שנראה בהתחלה רשימתי, נראה סתמי. בעצם הפרק הזה מונה אותם אחד אחרי השני, כשאחרי כל אחד מהם כתוב אחד, מלך ירושלים אחד, מלך יריחו אחד, מלך אדולם אחד וכדומה. רשימה שלמה, שני טורים של מלכים שאחריהם כתוב אחד, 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 אחד. הרשימה הזאת יש בה סוד. היא אומרת לנו שעם ישראל מול האויבים שלו מנצח אותם בגלל הפירוד שלהם. השירה הזאת בעצם לועגת להם. כשבמקום שכולם התאחדו מול ישראל, ואז היה מאוד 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 קשה לישראל מולם, הייתה בהם תכונה של יריבות פנימית, של פירוד, שכל אחד מהם חשב על עצמו וראה רק את עצמו. ולכן מלך יריחו אחד, כלומר הוא יחידה בפני עצמה, הוא סגור בתוך עצמו, והוא לא באמת רואה את עצמו כחלק עם מלך עגלון, עם מלך לבנה, עם מלך אדולם, עם מלך חצור וכדומה. וככה כל מלך מ-31 המלכים הוא בעצם נפרד, הוא נבדל, הוא יחידה בפני עצמה, ולכן עם ישראל, שלמרות השבטיות שבו, למרות 12 השבטים שבו, הוא תמיד אחד, הוא ינצח אותם. יפה לראות איך גם סך כל הרשימה הזאת הוא 31. אם זה היה 30, זה היה איזה מספר עגול, מספר שיכול להתחבר. 31 זה בעצם אומר, משהו פה לא שלם, לא מתאים אחד לשני, ולכן, כשעם ישראל נכנס מולם, הסוד הגדול היה שעם ישראל הוא אחד, הוא מאוחד, ערבות הדדית. ככה עם ישראל מנצח את האויבים שלו. חשוב לזכור שגם במלחמת העצמאות, עם ישראל ניצח בזכות אותה התכונה. הרי מדינות ערב והאויבים שלנו בארץ ישראל היו רבים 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 מאיתנו. מה גרם לזה שאנחנו ניצחנו ולא הם? באופן ההיסטורי הצבאי הפשוט, אחד הגורמים הכי בסיסיים שגרמו לזה היה האחדות של עם ישראל מול הפיזור והפילוג של האויבים. לעומתם, שהם היו בראש של שבטים, בראש מקומי, בראש של מי שבא במקום של הקרב, האנשים קמים ויורים, אבל לא עזרו אחד לשני במקומות שונים בארץ. זה מה שגרם להפסד שלהם. לעומת זאת, עם ישראל, שרק באותם השנים הגיע מאזורים שונים, שפות שונות, תרבויות שונות, הצליח להקים צבא מיוחד, הצליח להקים צבא שבו איפה שצריך, לשם כולם הולכים. גם אם הם באו מהמחתרות, גם אם הם באו מאזור אחר, גם אם הם עכשיו בצפון ועכשיו הדרום מותקף, כולם ביחד. הסוד הזה של האחדות של עם ישראל מול הפילוג של האויבים ניכר מאוד מאוד גם היום. חשוב לזכור שזה פלא. צריך לראות את זה. איך בימינו לא משנה איפה באזור, כולם בסוף מפולגים, כולם בסוף שבטים, כולם חמולות, כולם יריבים אחד של השני, ואנחנו, למרות כל הסיבות שיש להיות יריבים, אנחנו בסוף עם אחד, וזה מה שיוביל אותנו לניצחון שוב ושוב בדרך למעלה.